שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי. לחיים ולברוכה. לחיים. אני קובעת את היום וכל התוועדות שהיו אחרי שבזאת השם עד לגמלתמות שהיו התוועדות תוכון לגמלתמות ומה בעצם קרה בתאריך הזה? אז יש כמה דברים שקרו בתאריך הזה. אחד, לפני הרבה שנים יהושע בן נון וכל היהודים שהם נתקמו עם הגויים עד הוא אמר לשמש שמש בגוון דום וירח בעמק הירדן. זה הדבר הראשון. אחר כך הדבר השני זה ששחררו את הרבי הקודם מהכלא לקסטרמה, וזה גם קרה בגימל תמוז. והדבר הפלילי והאחרון זה שלצערנו אנחנו לא רואים את הרבי בקונסמיות וכמו שאמרנו ביום שישי זה כתוב בגמרא שיעקב אבינו לא מת, ואז הם שואלים איך לא מת, הרי ספדו אותו והספידו אותו וחנתו אותו וקברו אותו, אז איך הוא לא מת? אז אומרים שמה, מה זה הרוב בחיים אף בוחן. כמו שאנחנו המשרול חיים וקיימים, זאת אומרת שגם יעקב אבינו חי. ואותו דבר בדיוק עם הרבי. כמו ש-26 שנים אחרי, כמו ש-26 שנים אחרי ההלם הגדול שהיה בגימל תמוז, אז חב"ד עדיין חיה. אף על פי ש מיד אחרי גימל תמוז, אז אמרו
שחב"ד לא תשרוד בלי הרבי. אבל רואים שיש הרבה יותר בתי חב"ד ממה שיש לה לפני גמלתמות. והרבה יותר אנשים שחזרו בשבילה ממה שהיה לפני גמלתמות. והרבה דברים קרו בחב"ד ממה שהיה לפני גמלתמות. אמנם אנחנו בגשמיות לא רואים את הרבי, אבל זה לא אומר שהרבי חס ושלום הלך. הרבי עדיין חי, הוא עדיין חי. וזה שאנחנו לא רואים אותו בגשמיות, זה כל הבעיה הזאת זה אצלנו. וכמו שביוד שבט לומדים את המאמר, את המיימר האחרון שהרבי כתב, אז ככה בגמלתמות לומדים את המיימר האחרון שזכינו שהרבי חילק. והרבי הוא חילק את המיימר הזה בפורים קטן, תשנ"ב. ומעכשיו כל יום אנחנו נעשה אחרון ליום ההילולה גימל תמוז, וכל יום נלמד קודם סעיף מהמיימר האחרון שדרכנו שהרבי יחלק. ואת תשבת בני ישראל ברכו אליך, שמן תשח קצת למור לעלות נר תמיד, וידועים הדיוקים בזה. ובכל השבים שבתורה נאמר שבת בני ישראל וקיים שבת. וכאן נאמר ואת תשבת בני ישראל. אז את הפרשת, זה היה פרשת תשבי. וכתוב בהתחלה, ואת תשבי בני ישראל. אז הרבי אמר פה, שבכל השבים שבתורה אז כתוב, שבת בני ישראל.
מדבר על בני ישראל, וכאן כתוב ואת תשב את בני ישראל. דעתיו כמו שנאמר ואת תשב, ולא רק בלשן אלא גם בתוכן. דלשן ואת תשב משמעו שמש ובמשב. וצורך של להבין. עכשיו הרבי שואל שאלה. הרי משה הוא השולל יכול למשל לשאול את שיבי הקדוש ברוך הוא. ולאמני מרוויית את השבי. גם שר. אז השאלה הראשונה זה הרי משה רבנו הוא הממוצע המחבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והוא הצליח למסור לנו את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אז למה כתוב דווקא ואת תשבי? עכשיו נעבור לשאלה השנייה של הרבי במיימר הזה. גם צריך להבין מה שנאמר ויקחו אליך שיביאו שמן למשה אליך. דלכאורה כיוון שלא תנחו תשאו לידי אהרון, למה הוא שכח לדעב את השמן למשה? אז זה השאלה השנייה. בגלל שכל הלעץ, בגלל שכל ההדלקה של כל הנרות זה היה, אהרון היה צריך להדליק את הנרות. אז למה, שממה דווקא למשה רבינו? ועכשיו השאלה הפלילית. גם צריך להבין מה שנאמר שמן גוי מקצת למור. למה כתוב שמן זי צריך קצת למור? דליחי רואה וללמי מור. שלחירה הוא היה צריך להגיד שמן די צחל להעיר. למה הוא אמר שמן די צח קצית למאור להעלת נאותמת? גם צריך להבין זה בפסוק של אחרי זה נאמר מערב עד בקר. וכאן נאמר לאלף נרתמת. אז זה הסעיף הראשון במיימר.
ובעזרת השם, היום בלילה זה ראש חודש. אז בעזרת השם, היום בלילה נעשה עוד התוועדות. ונלמד איתך את הסעיף השני במים הזה. ונגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה שעוד היום, אפילו עוד לפני גמתם הזה, נזכה לשמוע את האור החדש מ-9 לא רק ללמוד את המיימרים של הרבי, אלא גם לשמוע את המיימרים של הרבי. ונזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בארץ הקודש, בהר הקודש, בעיר הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממון לחיים ולברוכה.